הכנסת אמיר אוחנה, שרים, חברי כנסת, משפחות יקרות. לקחו לאמילי את הכל. את אמילי בת התשע הכריחו ללחוש ולהיות בשקט, וחשבה שהייתה בשבי שנה שלמה. איתן יהלומי בן ה-12 סיפר לקרוביו שהוכה על ידי חוטפיו והוכרח ביומי נשק לצפות בכל הזוועות. נתנו להם כדורי הרגעה כדי שיחייכו. אלה מקצת מהעדויות הקשות שנחשפות מתוך עדותם של החטופים והחטופות ששבו הביתה. אין אדם שנחשף לעדויות ולא נחמר ליבו מלפעול ולהתפלל לשחרור השבויים והחטופים במיידית, כצעד מתבקש, ובפרט לאור התיאורים שרק מקצתם שמענו, ואת חלקם לא נזכה לשמוע לעולם. כי ישנם חטופים שלא שרדו כדי לספר את הזוועות שהם חוו במהלך ימי השבי ולקחו את הסיפורים הקשים איתם לנצח. אמר רבי יוחנן, חרב קשה ממוות, רעב קשה מחרב, שבי קשה מכולם. והרמב״ם פסק, אין לך מצווה רבה כפדיון שבויים. מצוות פדיון שבויים מהחשובות במצוות התורה, שאולך כל הדורות היוותה ערך יהודי ומצפוני עליון במעלה, עד כדי כך שנאלצו חז"ל לתקן שתי תקנות כדי שיתחמו גבולותיה של המצווה. חובתה של מדינת ישראל כלפי אזרחיה כמוה כברית לא כתובה, אך מובנת מאליה של מחויבות מוסרית עליונה של מדינה כלפי חייליה ואזרחיה, לפעול ולהביא לשחרורם המיידי של כלל החטופים, מבחינת כל המציל נפש אחת כאילו הציל עולם ומלואו. משחרית ימיה רוויה ההיסטוריה היהודית בסיפורי גבורה על פדיון שבויים. החל באברהם אבינו שחרף נפשו ויצא למלחמה כנגד ארבעת המלכים ששבו את אחיינו לוט, ממלחמות שאול בגלבוע ועד להיסטוריה של ימינו, לסיפורי החטופים של מדינתנו אשר מדממת סיפורי שבי כסיפור חטיפתו של סמל נחשון וקסמן, השם ייקום דמו, שבמבצע לשחרורו נערם לוחם סיירת מטכ"ל סרן ניר פורז, לצד עסקאות מופקעות כעסקת ג'יבריל שמשוחרריה חזרו לטרור וגברו חיים של 154 נרצחי האינתיפאדה הראשונה, וכמובן עסקת שליט מעוררת המחלוקת שכללה בתוכה שחרורם של 1,027 אסירים ביטחוניים. מרביתם של המשוחררים חזרו לבצע פיגועי טרור שגבו מחיר דמים של ישראלים נוספים. מחבל משוחרר נוסף מעסקה זו הינו יחיא סנוואר, שנידון לארבעה מאסרי עולם. כן, אותו שטן מתועב שעומד מאחורי הפוגרום המפלצתי שגבה 1,400 קורבנות ולמעלה מ-250 אזרחים ואזרחיות חטופים באירועי השביעי באוקטובר. מתוך כך יצאה מדינת ישראל למלחמת חרבות ברזל, מתוך מחויבותה המוסרית של המדינה כלפי כלל אזרחיה וחייליה, כשהמטרה המוצהרת היא חיסול היכולת השלטונית והמבצעית של החמאס שתוביל לשחרור החטופים, ובכללם כולל אורון שאול, הדר גולדין והאזרחים אברה מנגיסטו והישאם מסייד שנמצאים בשבי חמאס מעל 9 שנים. שחרור החטופים לא יגיע על ידי כניעה ומתן פרס למפלצות שרצחו, שרפו, טבחו, אנסו, חטפו נשים, ילדים, גברים, מבוגרים וגם חיילים. אלה שמבקשים לחלתנו, אלא יגיע אך ורק על ידי לחץ צבאי ועמידה אחרי המטרות המוצהרות שאיתן יצאנו למלחמה. לחץ שיביא את החמאס לנקודת הכרעה מוחלטת. אין סיוע הומניטרי במקום שבו האנושיות איננה קיימת. רק הגברת הלחץ, הפסקת אספקת החשמל, הדלק והמים יביאו להכרעה, או כמו שנאמר רבות, בעזה יש רק חטופים ישראלים חפים מפשע. היסוד הראשון והחשוב מכל הוא שעסקה של פדיון שבויים חייבת להיבחן על פי טובת הכלל בטווח הקצר ובטווח הארוך בסוגיות של ביטחון לאומי. כאשר הכלים הנדרשים לקבל החלטות והכרעות כבדות משקל והרות גורל מעל אלה נתונות בידי הממשלה וגורמי הביטחון, אנו מחזקים את ידי ראשי הקבינט ומחזקים את ידי לוחמינו הנלחמים באומץ ובעוז ונשארים קלו ומהראיות גברו, וכמובן מחבקים את המשפחות האצילות והיקרות שחולמות ופועלות מדי יום למאמצים להביא את יקיריהם. ומעל בימת הכנסת אני רוצה להודות לאחינו בתפוצות הרבות ברחבי העולם שנושאים יחד איתנו את המאבק לחירותנו, אחינו אשר תורמים מכספם, מזמנם, למען חיילי צה"ל, כאן מכנסת ישראל. אחים יקרים, אנחנו מרגישים את הדאגה והלב החם שלכם וקורא לכם להמשיך ולהתפלל לשחרורם של החטופים ולשלומם של חיילי צה"ל, ויחד איתנו לזרוק את זעקת החטופים ולהדהד אותה בכל זירה אפשרית. אני מבקש מכם לעשות זאת ממקום של גאווה ושל חוזקה,
כי לאחר 2,000 שנות גלות יש לנו מדינה וצבא חזק שנלחם על חירותנו כדי שלכולנו יהיה בית ומדינה גם לכם. לכל אורכה של ההיסטוריה... לסיום, אדוני, לסיום. ממש מסיים. לכל אורכה של ההיסטוריה ראינו צביעותם של אומות העולם והבנו שעלינו לדאוג לעצמנו. בעבר זה היה רק חלום, היום זוהי המציאות ונמשיך להילחם למען עצמאותנו וחירותנו. ב-11 ביוני ב-82, בקרב קשה בסולטן יעקב, נהרגו 20 חיילי צה"ל. 3 מתוכם נעדרו בתוך השטח הסורי, זכריה באומל, צביקה פלדמן ויהודה כץ, השם ייקום דמם. אחרי הסכמי אוסלו עברה לידי נציגי צה"ל על ידי יאסר ערפאת, חצי דיסקית, זה כל מה שהיה בידי המשפחות אשר רצו לדעת מה עלה בגורל יקיריהם. את המאבק להשבתם ניהל בעיקר אביו של זכריה, יונה באומל, זכרו לברכה, אשר היה נציגם של המשפחות במאבקם להשבתם ולקבלת מידע אודות גורלם. באחד מהרעיונות שהתראיין לכלי התקשורת אמר יונה באומל משפט שנהג להגיד אותו פעמים רבות: שום מידע קשה אודות גורלו של בני אינו קשה כמו אי הידיעה מה עלה בגורלו. יונה באומל נפטר 27 שנים לאחר אותו קרב בסולטן יעקב. 37 שנים לאחר אותו קרב הובאו עצמותיו של זכריה באומל, השם ייקום דמו, לקבר ישראל. יונה לא זכה ללוות את בנו בדרכו האחרונה. משפחות יקרות, אנחנו לא מתקרבים לידיעה ולהכרה האמיתית מה רב סבלכם וכאבכם. שולחים לכם מכאן חיבוק חזק ומתפללים איתכם שיקוים בכם הפסוק מישעיהו ס"א: רוח השם עליי לבשר ענבים שלחני, לחבוש לנשברי לב, לקרוא לשבויים דרור ולאסורים פקח כוח. שנזכה כולנו לחזות ולחוות בשובם של הבנים והבנות הביתה במהרה, בריאים ושלמים בגופם וברוחם. ולחיילי צבא ההגנה לישראל, שהקדוש ברוך הוא ישמור אתכם מכל צרה ומצוקה וישלח ברכה והצלחה בכל מעשי ידיכם. חברת הכנסת שרון ניר, בבקשה.